La Russie, d'une manière générale, cherche à faire souffrir le peuple ukrainien. תיקון תריסים חשמליים, אבל להשתחרר מהמקום. תיקון תריסים חשמליים ברמה מקצועית. זהו זה, תיקנו את התריס, החזרנו את הכל לפעילות כמו שצריך. נתי, אתה יכול להרים את התריס? תיקוני תריסים ברמה גבוהה, כל סוגי התריסים בכל הגבהים. אפשר לראות שהתריס הזה ממש גבוה, גובה של כמעט 2.80. סגירת גבס מלמעלה. תחדש בעל הבית.